המרכבה של... החתולים הסמוראים! זריזי מתרגש מאוד בדרכו לפגישה עם לוסיל החביבה. הוא מתכוון להרשים אותה עם חיבתו כביכול לשירה. אני משורר ולוסיל תגלה את זה. לוסיל לא התרשמה במיוחד מיכולתו הלירית של זריזי, אך ריחמה עליו. היא מזמינה אותו להצטרף אליה למסע הקניות. זריזי מקבל את ההזמנה באדישותו הרגילה. אבל זריזי שכח לזכור שהוא כבר התחייב למסור מסמכים חשובים יחד עם פולי. פולי מגנה הבנה רבה כהרגלה, ולכן זריזי מגיע למסקנה שהפתרון היחידי הוא להיות בשני המקומות בו זמנית. אבל אז הוא נתקל במנהרה שמובילה הישר למרכז הפעולות של גבון. שם הוא מתכנן להפריד את תושבי טוקיו הקטנה באמצעות רובוט ג'קוזי. האם יצליחו החתולים הסמוראים לעצור את גבון? האם לוסיל תיכנע לזריזי? האם מכבי חיפה ינצחו בגמר? כל זאת ועוד בפרק תכסיס כפל הזמן של זריזי, בפרק הבא של החתולים הסמוראים. גבירותיי ורבותיי, שבועת מועדון המעריצים של החתולים הסמוראים. החתולים הם סמוראים, כן זה נכון. והשיטות שלהם עוצרות נשימה. כמו כדורי צמר בגרון. אנחנו חתולים מגזע מיוחד, לעולם לא ניכנע. כל פעם שגבון מפיל אותנו ארצה, אנחנו נוחתים על אבא. אז יש שלום חתול סמוראי, הקש בפעמון הקטן. אמנם אתם רק יצורים מצוירים, אבל אנחנו יודעים שאתם נלחמים כמו חתולים סמוראי.